הלו. כן, מה נשמע? בטח, בטח. איך השבת? כן, נחמד, כן. כן, כן, אני מחכה לך פה. בוא, אני מחכה לך פה על הספסל בסיבוב. סבבה. יאללה, בואי מהר. יאללה, ביי. יקרים, אנו נאלצים לעצור את השידור למבזק חדשות עקב ידיעה חמה שהגיע זה עתה לשולחן המערכת. על פי הדיווח מסתמן שנחטף חייל באזור אופקים. מדובר בחייל ביחידה סודית ומסווגת, לוחם בסיירת שקם. החייל עסק במשימה סודית לאסוף פחיות למחזור. על פי המידע המצוי בידינו, החוטפים משתייכים לפלג קיצוני מאוד באל-קאעידה שחדר לאזורנו. חבורה זו מכנה את עצמה לוחמי הטרנזיט הכחולה. גורמי מודיעין חשובים חושבים שמטרת החטיפה היא חיסול חשבונות עם הרב דוד מינץ, ראש הישיבה באופקים. הרב דוד מינץ התפרסם בעבר בעקבות חיסולו המוצלח של חברם לקבוצה הטרקטוריסט הנועז מוחמד אל-אוברה. חבורת אל-אוברה כנראה ידרשו להחליף את החייל החטוף בראש הישיבה. וזה עתה קיבלתי ידיעה באוזנייה שהגיעה לדסק שמאחוריי, קלטת של החטוף ששלחו החוטפים אי שם במעמקי רצועת עזה הסגורה ומסוגרת. נעבור כעת לקלטת הסודית. אני ידידי אברמוביץ' בן אליעזר ומיכל מהעיר אופקים, מספר תעודת זהות 314-710-710, שבוי בידי ארגון החמאס. הארגון דורש לנהל משא ומתן ולבצע החלפת שבויים. הם מתייחסים אליי טוב. אמא, אני מתגעגע אליך, נותנים לי לאכול ולשתות, דואגים לי לכל מה שאני צריך. התאריך היום 5/9/2012. עד כאן המבזק. לעדכונים נוספים ייכנסו לאתר האינטרנט שלנו אפיקי ארץ.co.il.ou. ביי.